יותר הלאה יש. שמה יש נפל. רגע, המפעל פה? אם אתם מכירו עד לכאן, העברנו את אהוד בשופל? זה לא פה, זה בקיניה. בקיניה, כן, אבל הגענו לפה, בקיניה לפה. אין מים. רגע, אבל יש ביצה. אין מים. יש מפעל אחד שם ויש מפעל אחד. אבל אתה זוכר שאז היינו והיה מפעל? אבל זה הבעיה. זה הגבוה 22 מטר. אז יכול להיות שזה לא יהיה... מה זה זה? לא, אז יכול להיות ש... לא, אין מים זה. זה מה שהוא הראה, את רואה, הוא הראה בשיקופיות בעצמו, הלילה, שלשום, הלילה. יום חמישי בלילה, על הסיפרים, בסוף הוא הראה כאן. הוא רואה, זה 22, ופה יש עוד 4, או 7, סליחה, זה אתם מכאן. אבל יש, את לא שמעת מים? הנה, רואים, את רואה את המים שלו. אני רואה את המים, אבל זה לא, זה נראה כמו מים עומדים.